את פניך השם אבקש, את פניך אבקש. משנתה של ישיבת הסדר עכו מוארת במאמר חז"ל, תלמוד גדול שמביא לידי מעשה. תלמוד גדול זה נשמת התורה. את פניך אבקש, את פניך אבקש, אבקש. הרב יוסי שטרן, תחילת גידולו בהרי השומרון והמשך לימודו בישיבת מעלות. עיקר השתדלותו בהתחדשות תורת הייחודים, המגלה את האחדות שבין הנגלה לנסתר, בין הרוחני למעשי ובין הקודש לחול. אחרי שנים רבות בגלות, בה עסק עולם התורה בעיקר בתורת הבירורים, זו הבאה מתוך עץ הדעת המבחין בין רע לטוב ובין אסור למותר, הגיעה העת לשוב ולטעום מעץ החיים, לעסוק בנשמת התורה המחברת והמאחדת, המחיה את הקודש ומאשרת את תהליך הגאולה. התורה היא לא רק ספר של הוראות, של הדרכות, של חוקים ומצוות. היא קודם כל אמונה בהתגלות של דבר השם. ומתוך האמונה, מתוך הדברים הפנימיים שבסוגיה, דווקא מביא להתעוררות מעשית. בשנת תשס"ג התבקש הרב על ידי רב העיר הרב ישר, יחד עם ישיבת מעלות, להקים בעכו ישיבת הסדר, ומאז נושבת בעכו הרוח של התלמוד הגדול, המביא לידי מעשה. אפשר להגיד זה גם בקצרה, משיב הרוח ומוריד הגשם. משיבים את הרוח לתוך הסוגיות, לתוך הלימוד, לתוך אווירת הבית מדרש, ואז בזכות זה גם מצליחים להוריד את הדברים להגשמה, שהיא ודאי המשך לתהליך הגאולה שאנחנו נמצאים בו, ונזכה להיות שותפים בהשלמתו בעזרת השם. את פניך השם אבקש, את פניך אבקש. אני מרגיש שהלימוד אצלנו בישיבה הוא לימוד שונה. הוא לימוד שמצליח ליצור עניין אצל מגוון רחב מאוד של תלמידים. לימוד חי, תוסס, דינמי, שמתפתח מתוך עניין ושותפות בלמידה. לימוד שכזה משפיע על הנפש שלי, של שאר החבר'ה, עד שהדברים הנלמדים הופכים לדרך חיים.